היי, בואי נראה, זה המכשיר שלי, היות ויש פה כבר את הכיסוי, את הידית, אז אני לא יכול ממש להראות את זה, אבל אם את מסתכלת, את רואה שפה יש כאילו חלוקה, יש פה איזשהו דבר כזה פה באמצע, מין מעצור כזה שמחלק את זה כאילו לשניים. מה שאת צריכה לעשות הוא לקחת את הידית, להסתכל שהדבר הזה, כן, הדבר הזה פונה אלייך, כן, ולהשחיל את זה, להשחיל את זה לפה, מפה, מהראשון, ואז זה יוצא קצת החוצה, לפה, ואז את בעדינות מכופפת את החלק הקדמי, את החלק הזה הקדמי, שייכנס כאילו בחור השני. אז עוד פעם, תחזיקי את זה ככה שהדבר הזה, השפיץ השערה הזאת כאילו פונה אלייך, תכניסי את זה בחלק התחתון, כן? עד שאת מצליחה כאילו ליישר את זה פחות או יותר, כאילו שזה יצא החוצה מפה, ואז את מצליחה ליישר את זה, ואז איכשהו עם קצת טיפה לחץ, החלק הזה ייכנס חזרה מפה, מהחלק הקדמי, כן? ואז עם תיק קטן זה פשוט ייכנס פנימה ויישאר שם. תנסי.